עכשיו בגלץ, אהוד בנאי. אהלן, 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 שלום לכולכם, ברוכים הבאים. אתם מכוונים לגלי צהל, מה שקורה עכשיו. זה אולי לא תמיד נשמע ככה, אבל האמת היא שאנחנו כאן, בזה המקום, משתדלים מאוד להתייחס למה שקורה עכשיו. כמו שמבטיחים הג'ינגלים של גלי צהל, מה שקורה עכשיו. כן, התוכנית כאן היא בעצם תוכנית שהיא אקטואלית תמיד. כי אנחנו מביטים וחוקרים את זה המקום, את העולם הזה על שלל תופעותיו. אנחנו רואים, שומעים, מריחים, חולמים, נוסעים במטוסים, ברכבות, במכוניות, מוקפים בשמש, בירח, כוכבים, עננים, פרחים. וזה מה שקורה עכשיו. כל זה ועוד הרבה נושאים אחרים שדיברנו עליהם כאן בתוכניות של זה המקום, סוסים, קפה, דרכים, אור, חושך, אבא ואימא. וזה באמת מה שקורה עכשיו, וכל השאר, החדשות, ואין סוף הפרשנויות שאחריהן, והספקולציות, התחזיות, הסקרים, השמועות. אולי זה בכלל סוג של תעתוע כדי להסיח את דעתנו ממה שקורה עכשיו באמת? אז כפי שכבר בטח הבנתם, זו הולכת להיות תוכנית מאוד מאוד עכשווית. כי אם לא עכשיו, מתי? אז עכשיו, או לעולם לא. It's now or never. Elvis Presley. Your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. I spent a lifetime waiting for the right time. Now that you're near, the time is here at last. It's love. Just like a willow, we would cry an ocean if we lost true love and sweet devotion. Your lips excite me, let your arms invite me, for who knows when we'll meet again. It's now or never,
it's now or never, my love won't wait. It's now. עכשיו או לעולם לא. ואנחנו בתוכנית הזו נעסוק קצת במושג העכשיו, וכמובן כרגלנו נשמיע שירים עכשוויים. החיים שלנו מתרחשים רק בהווה. העבר היה ונמוג, העתיד לוטה בערפל. רק מה שקורה עכשיו באמת קורה. אז בואו ננסה רגע להבין את המושג החמקמק הזה עכשיו, שהוא זמן ההווה. מבחינת תפיסת הזמן שלנו, מדובר על הנקודה שבין הדברים שקרו לדברים שעדיין לא קרו. בין העבר לעתיד. המשפט שאמרתי כבר עבר, המשפט הבא שאני אומר, הוא עתיד. עכשיו, זה מצב קשה לתפיסה ולהגדרה. חמקמק ביותר. ננסה רגע לצייר את זה באופן גרפי. נניח שהעבר הוא קו ישר שמתחיל אי שם במעשה בראשית בבריאת העולם, ובקצה השני שלו יש את ההווה, שזו נקודה קטנה שממשיכה את הקו הישר של העבר. הנקודה הזו, כדרכם של נקודות, היא חסרת ממדים, אין לה אורך, רוחב או גובה. עכשיו בואו ונמקם את נקודת ההווה הזאת על ציר הזמן במעבר בין העבר לעתיד. כמו שלנקודה אין ממדים, כך להווה אין משך. שבריר שנייה, הרף עין, מצמוץ אפאפיים, הופ, הנה זה עבר. אבל מסתבר שהבן אדם לא יכול לדעת באמת מה קורה בנקודת ההווה, כי לקרני האור ולגלי הקול לוקח זמן להגיע אל התודעה שלנו. וכך קורה בעצם שההווה המדויק הוא לא נתפס, ועד שהוא מגיע למוח שלנו, הוא כבר עבר. אז אפשר לומר שההווה הוא העבר של העתיד. ובכל מקרה, תמיד זה בינתיים. כך אומרת רונית שחר. פעם, כשחלמתי על רגע של אושר, הוא התגשם לי בקלות. או שפשוט כשאתה מאושר, החלום הוא מציאות. ואני רואה את הכל, פעם ככה, פעם ככה. גם ראש הממשלה פוחד מהצד שהחליט לקחת. הנה הזמן, עכשיו הוא בורח, והוא נותן, והוא לוקח. לפעמים אני חושבת, כשלא יהיה לי מה לומר, אני אתחיל לחיות. שני, זה אי אפשר, זה אי אפשר להסתכל ולא לראות. ואני רואה אותך פעם ככה, פעם ככה. גם האנשים של המדבר עד שלא הגיעו לא ראו את הארץ המובטחת. מפילה את הספק, מפילה את הספק מידיים. אחרי שאחזתי בו כל כך חזק, כאילו תמיד זה בינתיים. עכשיו החלום קרוב מדי לאדמה. עכשיו כבר בדרך לשם אני שואלת בשביל מה. אני רוצה לצעוק ש... יש בי עוד תשוקה. עכשיו זה איכשהו פחות ברור, בגלל זה הצעקה. ואני רואה את עצמי פעם ככה, פעם ככה. פעם זה לבד ופעם זה ביחד. מפילה את הספק, מפילה את הספק מידיים. אחרי שאחזתי בו כל כך חזק, כאילו תמיד זה בינתיים. תמיד זה בינתיים.
בינתיים זה עכשיו. אני רואה את הכל פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה. פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה. ובינתיים זה עכשיו, בינתיים זה עכשיו. הוא התגשם לי בקלות, או שפשוט כשאתה מאושר, החלום, כשאתה מאושר, החלום הוא מציאות. אנחנו כאן בזה המקום, גלי צהל, מה שקורה עכשיו. אז מה לדעתכם קורה עכשיו? אני אומר, קחו נשימה עמוקה וככה תסתכלו מסביב. אולי אתם במטבח או במכונית או בסלון הבית, בחצר או בשדה. כן, כן, תסתכלו מסביב, תקלטו את מה שאתם רואים, מה שאתם שומעים. וזה בעצם, כן, זה מה שקורה עכשיו. הלל הזקן במסכת אבות אומר, אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, אימתי? פתגם ערבי אומר, טובה ביצה היום, מתרנגולת מחר. ז'אן פול מארה אומר, כלום אין העובד דומה למדבר אשר גבולותיו מוריקים תמיד, אלא שכל הרואה את הגבול כבר מעבר למדבר הוא. בלז פסקל אומר, כשכל אחד יבחן את מחשבותיו, הוא ימצא שהן עסוקות כולן בעתיד ובעבר. על ההווה אין אנו חושבים כלל. המשורר פול קלודל אומר, מה לי העבר? איני חי אלא בהווה, שאלוהים מכריח אותי לפענחו. ומה אני אומר? אני אומר, ניתן לעוד הזה ברקע להתנגן קצת, כי זה מה שקורה עכשיו, ואחר כך נשמע את Now You're Gone של ג'ף לין. בסדר? I was crazy about you. I didn't want to be without you. I lost what I had, and now you're gone. You always meant the world to me.
what you see. Then you changed my life, but now you're gone. In my heart, you were the one, but now you're gone. Sweet memories. Something about you, I don't know what it is. Your face so young, the days so long, but now you're gone. לפני כמה שנים הייתה לי הופעה לבד עם גיטרה במועדון קטן באזור פרדס חנה. אחרי ההופעה ניגשה אליי בחורה צעירה שעבדה במקום, ותוך כדי שיחה סיפרה לי שהיא מיוטפת. וואלה, יוטפת? שאלתי אותה בהתרגשות. באמת, תגידי, יש שם עוד שכתריסטים? לא יודעת. היא אמרה, למה? אתה רוצה שחטה? לא. לא רציתי שחטה. ולא התכוונתי לשכתריסטים, אלא לשכתריסטים. תלמידיו של המורה הדגול, הפילוסוף והוגה הדעות יוסף שכטר, שנולד בתחילת המאה ה-20 בגליציה למשפחה חסידית, הוסמך לרבנות ולדיינות כשהיה בן 26, הוא למד בווינה, פילוסופיה ולוגיקה, הגיע לתל אביב בשנת 1938 ממש ברגע האחרון לפני פרוץ השואה, והתחיל לעסוק בהוראה ובחינוך ופרסם מאמרים וספרים בתחומי התנ"ך, האגדה וההגות. הוא לימד בבית ספר הריאלי בחיפה, שם נוצר סביבו חוג של תלמידים, בפגישות מחוץ לשעות לימודים, לעתים אל תוך הלילה, הוא דיבר איתם על ערכים אנושיים, אוניברסליים ויהודיים, פתח להם נתיבי מחשבה חדשים במוח ובלב. החבורה הזאת, שנקראה על שמו חבורת השכתריסטים, עלתה על הקרקע בלב הגליל, הגליל התחתון, בשנת 1960, והקימה את היישוב יוטפת, שהיה היישוב היהודי הראשון באזור הזה, והיה גם מקור השראה ליישובים יהודים נוספים שנוסדו שם בעקבותיו, שגם להם יש איזה כיוון רוחני כמו הררית ומעלה צביעה. גם בשנים ההם, שכטר המשיך לפגוש את תלמידיו בביתו, בחיפה וגם ביוטפת, והדריך אותם לבנות אורח חיים מיוחד על פי משנתו. אני קראתי הרבה את כתביו של יוסף שכטר בתקופת החיפוש שלי אחרי יהדות מתחדשת, ומצאתי אצלו השקפה מרעננת ושונה,
שפתחה לי חלונות לעבודה פנימית על דרך החסידות, ונתנה לי גשר מעבר מהמחפש האוניברסלי אל היהודי המאמין. עד היום אני מעיין בספרו רוח ונפש, שמדבר על גשרים ליהדות פנימית. יוסף שכטר נפטר בשנת 1994, וקברו עומד ביוטפת. וכך הוא אומר על הרגע שבנצח, על האינסוף שבהווה העכשווי. אילו ההכרה הייתה תופסת את הזמן בבת אחת, כמו שהיא תופסת את המקום, אז היינו רואים את העבר והעתיד כמרחק הדרגתי, הנמדד ברגעים, בשעות, בימים, בשנים, כמו שהמרחק נמדד במטרים ובקילומטרים. אפשר לומר שהמקום והזמן הם נצחיות אחת בעלת שני פרצופים. המקום הוא התפשטות לאינסוף, והזמן הוא ריכוזו של האינסוף בנקודה אחת. וזהו סוד הנצח שברגע. והנה ג'ון מרטין, Just Now, רק עכשיו. Searching back through the friends I've known, sometimes sad for the way it's grown, ranging up and ranging out and trying to change my ways about. There's a place in the leaf, a place in the bough, found a place for me just now, just now, just now. As fast as I can, turning the wheel to make me a man. There's a man in the moon, a man in the sea, growing strong. There's a man in me just now, just now, just now. No behind and no before, there's no need to worry. Happy somehow. Friend on the road, a friend in the home, a better friend now than I've ever known. Just now, just now, just now. The friends I've known, sometimes sad for the way it's grown, changing up and ranging out and trying to change my ways about. And there's a place in the leaf, a place in the bough, found a place for me just now, just now, just now, just now. ג'ון מרטין, Just Now. כן, כולם רוצים הכל עכשיו. תנ"ך עכשיו, שלום עכשיו, משיח עכשיו, ארץ ישראל עכשיו. עכשיו אני, עכשיו אתה, ועכשיו לפרסומות, ועכשיו במבצע. הנחות גדולות עכשיו, צלצלו עכשיו, שילחו מסרונים עכשיו. מחכים לכם עכשיו, זה מה שהולך עכשיו. אופנה עכשווית, מוזיקה עכשווית, בוסם עכשווי, תספורת עכשווית, ספרות עכשווית.
ועכשיו יש אייפון חדש, כל מכשיר שהוא בין למעלה משנה שנתיים כבר נראה כמו גרוטאה. כן, הכל צריך להיות עכשיו מעודכן, מחובר, מקושר, זה מה שהולך עכשיו וזה מה שקורה עכשיו. טוב, הבנו, אז בואו ננוח מזה רגע עכשיו. מה, כמה עכשווי הבן אדם יכול להיות? המשורר אבות ישורון הוציא ספר בשם אין לי עכשיו, ימים אחדים לפני מותו. וכך הוא כותב שם, ברחוב אשר אני גר, לא אוכל להחליף כותונת, לא אוכל להוריד מכנסיים, לחזק את הגומי בתחתונים. אין לי עכשיו, רק השירה. לא המשקל, לא החרוז, ולא הדברים. ולא הדברים שבשירה, ולא השירה שבדברים. ג'וני שואלי. עכשיו. ועכשיו אנחנו עם יונתן ברג, מתוך ספר השירה השני שלו, שעות ליד העולם. והשיר הזה נקרא דווקא עכשיו. דווקא עכשיו.
דווקא עכשיו, כשהעצמי המשפחתי המקומי החלש המבוזבז מופיע, דווקא עכשיו להיות עם מי שחצה את שביל האפר בדרכו לקצה הערב, נער נמלט מהבית קרוב לדממה. דווקא עכשיו להיזכר בגבר הצעיר נכנס אל כנסיית הקבר וריח השמן, האבן המרצדת, מיץ התפוזים, העייפות התיאולוגית הגדולה, ואבני הקבר מהססות את עצמן בחושך התחוב. העייפות התיאולוגית והתפילה, דווקא עכשיו לזכור תפילה כשאבני השנים מתרבות בכיסים. דווקא עכשיו להיזכר בעצירת לילה בגוף הכואב, נחלץ לעד התי בחלב המתוק של הנסיעה, של השתיקה של צינת השממה, ארוך הזמן הנמתח ברקיע הריק, הזרות, שמו נשמט ממנו, שם החפצים. דווקא עכשיו, כשהגוף מצוי בפתח הדמדומים, כשהשינה ספינה תרופה במים גוברים, דווקא עכשיו, כשהנפש עיר, בחצרות נערים צוחקים, דווקא עכשיו לזכור את השחרית, את המנחה, את הערבית, את בית המדרש, את ירושלים, את השעות המתוקות שלפני שבת, את ריח הגמרא, את ריח הזמירות, מאין באתי ולאן אני הולך. דווקא עכשיו כשהעצמי כותף את פרחי הרחמים המעוכים, דווקא כשהוא מונה לעצמו טענות כשהוא סווה, יושב על מקומו, להיזכר באפור הנודד של המונסון, חרישי כמו אהבה, בגשם המטורף בריקוד ההוא, בגשם המטורף בידיים נפתחות, בגשם המטורף בפנים הצחקות, בגשם המטורף בשירה החזקה, בגשם המטורף בתנועות הדרוויש, בסיבוב הגדול של הגוף, בגשם המטורף. דווקא עכשיו כשעצמי מונח מותח, דווקא באור הנאסף בחדר הסחור לצד המיטה, בלילה העשוי ריקועי נחושת חתומים פנים, דווקא עכשיו. When up on the mountain, when up on the mountain, look down in the sea, look down in the sea, thinking about the woman, thinking about the woman, the one we couldn't agree, we couldn't agree, but that's all right. I don't worry, cause that will be a better day. Oh, look at here, people. Oh, people. I need a break. I need a break. Good thing will come. Good things will come. To those who wait. To those who wait. But that's all right. And I don't worry. Oh, that will be a better day. Yes, it will, Brownie. I had a plenty friends. I had plenty friends. Now I don't have a dime. I ain't got a dime. Like a road without an end. Like a road without an end. But that's all right. I don't worry. Cause that will be a better year. My burden's so heavy. My burden's so heavy.
yeah. I don't care to see. I can't hardly see. Well, mud and pepper. I seem like everybody. Down on me. Lord, it's down on me. But that's alright. And I don't worry. Oh, that will be a better day. סוני טרי ובראון מגי, Goodbye Now, להתראות עכשיו. בתפילת ערבית אומרים, הסר שטן מלפנינו ומאחורינו. ושמעתי מפי שיפי פרומן את הרעיון היפה, שזה מדבר על העתיד שמלפנינו ועל העבר שמאחורינו. כי אנחנו חושבים הרבה על מה שקרה, ואנחנו מודאגים וחוששים מאוד ממה שיקרה. אבל מעט פעמים אנחנו נותנים את הדעת למה שקורה עכשיו. ביום, ביום הזה ממש. יום שכמוהו לא היה מאז בריאת העולם, וכמוהו ככל הנראה גם לא יהיה. בסוף תפילת שחרית אומרים, היום יום ראשון שהיו לוויים אומרים בבית המקדש, היום יום שני, יום שלישי וכו', ואומרים את המזמור המיוחד לאותו היום. מושג העכשיו מאוד משפיע על סדר היום ועל התפילה היהודית. עכשיו זמן שחרית, עכשיו זמן מנחה, ערבית, ואתה צריך להיות ערני למה שקורה עכשיו. עלות השחר, הנצח חמה, שקיעת השמש, צאת הכוכבים, עכשיו נכנסת שבת, עכשיו זמן הבדלה, עכשיו ראש חודש, ראש השנה. ובחגים כמו פסח, פורים, חנוכה ושבועות, יש הנצחה של רגעים ומאורעות מהעבר אל תוך זמן ההווה המתמשך. כלשון חז"ל, בימים ההם, בזמן הזה. ועכשיו? עכשיו מה? אצלי יש תמיד בכיס מפריטים לגיטרה וסיכות ראש לכיפה. אצל מיכה שיטרית יש מסמרים ונוצות. רחפתי על אופניים כשעדיין באוויר, פעם הייתי חיה ואת היית מותק, פעם חייתי באמת, פעם היית קרובה אליי, עכשיו את מתרחקת, פעם היית פחות בוכה ויותר צוחקת, פעם כשהיית שמחה היית רוקדת, פעם חיית באמת. ועכשיו מה עכשיו? מסמרים ונוצות, סיפור שלא עבר. ירח מלא, לא אחת ציפורניים היית שורטת, התלבשת באור מולי, עכשיו את מתביישת, פעם היית באמת, פעם יכולתי לומר לך הרי את מקודשת, פצתי את הכוס ואספתי את הבית, פעם היית יכולה לסובב אותי על אצבע, פעם היינו באמת. ועכשיו we'll be right back.
אכפת לי ופעם עליי. פעם רצית לדעת ואני שכחתי מה שהיינו באמת. ועכשיו הרבה פעמים מעשה האומנות מנסה לתפוס את העכשיו. במילים, בצלילים, בציור. ודאי שבצילום שתופס ומקפיא את רגע ההווה. הייתה לי תקופה שהייתי קצת מכור לצילומי וידאו. זה היה באמצע שנות ה-90, לפני כ-20 שנה פחות או יותר, צילמתי דברים פשוטים. קצת בהשפעת היומנים של דוד פרלוב. הגשם מבעד לחלון, הציפורים על עץ האורן שבחצר הבית, הבנות רוקדות בסלון, הבנות במושב האחורי של המכונית בתוך מתקן לשטיפת מכוניות, נסיעה בחול המועד סוכות למכתש רמון, חנייה על גדות אגם גולדה, מרים מאפנטת עדר גמלים במעל בדואי, הבנות מציירות את נוף המכתש במצוק בקצה מצפה רמון, עבודות יצירה מצמר בחוות האלפקות, הבנות צורחות עם ההד בין ההרים. כשחזרנו הביתה, חיברתי את מצלמת הוידאו הישנה אל מכשיר הוידאו, העתקתי וערכתי את הצילומים בעזרת הכפתורים של רקורד, פליי ופאוז, ופה ושם השתלתי שירים. ניק דרייק על שפת אגם גולדה, R.A.M. בחוות האלפקות, מוזיקה פרסית בנסיעה במכונית בתוך הנוף המדברי, וסקיצה ראשונית של אבילך במכתש רמון. אחרי כמעט שנתיים של צילום, כדחתני הייתי אומר משהו, שנתן לי רעיונות רבים לשירים שנכללו באלבום עוד מעט, נרגעתי מהתחביב הזה והבנתי שהמצלמה האמיתית שלי, שאיתה אני צריך לעבוד, זה עט או מקלדת וגיטר. לפני כמה לילות ראינו עם הבנות קטעים מהצילומים האלה, אחרי שלא ראינו את זה הרבה שנים. ההווה של אז חזר ועלה עכשיו על המסך. הילדה שהייתה אז בת 4, היא היום בת 24, והיא ישבה מול המסך וצחקה מעצמה, ממי שהיא הייתה. ואני חשבתי, איך זה קרה שרצף של רגעים עכשוויים הצטבר לקו של 20 שנה, בלי שאני ארגיש?
conversation was short and sweet. It nearly swept me off of my feet, and I'm back in the rain. And I'm just like that bird. בוב דילן, You're a big girl now, את ילדה גדולה עכשיו, סיים את תוכניתנו. כן, כן, התוכנית היא כבר בזמן עבר, ואנחנו פנינו אל העתיד לקראת שבת המלכה שתגיע אלינו עוד מעט. אז מה שקורה עכשיו זה שאנחנו נאמר תודה לאלמז מנגיסטו הניהול ההפקה, ולעידו אשכנזי תודה על הניהול הטכני, ולכם מאזינים ומאזינות יקרים נאחל עכשיו שבת שלום ומבורך וסלמת מכל הלב.